פעם אחת בהיסטוריה יש הזדמנות כזאת, אסור להחמיץ אותה. יש לנו היום בבית הלבן את הידיד הגדול ביותר שהיה לישראל אי פעם, ולכן יש לנו את ההזדמנות הגדולה ביותר שהייתה לנו אי פעם. במשך 3 שנים אני משוחח עם הנשיא טראמפ וצוותו על הצרכים הביטחוניים והלאומיים החיוניים ביותר שלנו, שחייבים להיכלל בכל הסדר מדיני. מצאתי אוזן קשבת בבית הלבן לצרכים הללו. ולכן אני מלא תקווה שאנחנו עומדים בפני רגע היסטורי בתולדות מדינתנו. אני יוצא לוושינגטון בתחושה של שליחות גדולה, של אחריות גדולה ושל הזדמנות גדולה, שלא תחזור על עצמה, להבטיח את עתיד ישראל.